here. Every time you are near, just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they love to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided אני רק על וידאו, רציתי לתפוס, תשמע, הם באים בזוויות כאלה. לא יודע, אני לא רואה כלום אחרי שאני מצלם. חלק נפרד וצולם. יא, כל הנחיל יורד עכשיו, תראה איזה יופי זה יהיה עכשיו. כל הנחיל חצי יש עוד הרבה עשר, זה עוד לא, יש עוד הרבה. אבל אני מוכנה כבר לראות. יואו, תראו כמה. Ratavoti, ipora va
את יובי כזאת לא אראה עוד עד יום מותי עבר אותי הזרטת של שמש אמרתי מילים של שלום מילים שאמרתי